הגמרא אומרת, ויחן ישראל נגד ההר. בקבלת התורה כתוב, ויחן ישראל. היה צריך להיות כתוב, אומר רש"י, ויחנו ישראל נגד ההר. מה זה ויחן? למה היה שם בן אדם אחד? 600,000 רק גברים. אז ויחנו, היה מיליונים. למה ויחן? אומר רש"י, דבר פשוט, שתבין ממנו הכל. כל חנויותיהם של ישראל בתרומת, במחלוקת. כל החניות, 42 מסעות עם ישראל עברו, כל החניות שלהם מה היה? מחלוקות, שנאה, קינה, ברדק של החיים. פעם אחת קרה שויחן ישראל נגד ההר. כאיש אחד, בלב אחד. איך שהם חנו פעם אחת, בנות, כאיש אחד, בלב אחד, מיד הקדוש ברוך הוא הופיע. מיד בורא עולם ירד. מיד הקדוש ברוך הוא ירד על ההר הזה, סיני. ולא ירד לבד. ואת הגמרא, 22,000 מלאכי השרת ירדו איתו. ריבותיים, אלפי שנען, אומר דוד המלך, בתהילים, 22,000 מלאכי השרת ירדו למטה. למה? כי פעם אחת קרה צדיקות, ב-40 שנה, פעם אחת רק, שהם חנו בשלום. אין מחלוקת. אין דיבורים רעים. אין שנאה. בלב. אין קינה. אין הקפדות. מיד מה קיבלו? קיבלו תורה. אם היו חונים 42 חניות במדבר, יחד, כאיש אחד, בלב אחד. את יודעת מה היה קורה? תקשיבי טוב. כבר אז, לפני 3,500 שנה לערך, אז, היה מופיע כבר, מלך המשיח. היה נבנה בית מקדש על ידי משה רבנו, כך כותב הרמב״ם. והיינו בגאולה עכשיו, אנחנו, 3,500 שנה. היינו בגאולה עכשיו. זאת אומרת שכל אחד וכל אחת מאיתנו היו חיים לנצח. כי כשהעם ישראל קיבלו את התורה בהתחלה, השם מה אמר להם? אני אמרתי אלוהים אתם. מה זה אלוהים אתם? אומרת הגמרא בשבת, מה אני חי לנצח? אף אתם חיים לנצח. היינו צריכים להיות בני 3,000 שנה, 1,000 שנה. היינו חיים בעולם שאת לא יכולה לדמיין אותו, כמה שתלמדי תורה וספרים לא תביני. הפסדנו את הכל בחיים אנחנו. למה הפסדנו? המחלוקת, השנאה, הקינה, התחרות. מפסיד לאדם את כל החיים. מידות בנות, זה לפני הכל. המידות זה הבית אב לקיבול הברכה. לכן, ובחכמנו הקדושים, אומר האדמור פה בספר. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, כשמקיימים את חג מתן תורה, בלילה, מאכלי חלב, עושים קידוש, באים לפה, לומדים תורה כל הלילה. אבל יום למחרת, אומר בעולם, צריך להשקיע בעניינים של דוד המלך. מה בעולם גזר עלינו? לקרוא את מגילת רות. למה? עוד הפעם, אותו סיפור, מידות. רות המואביה. רות המואביה הייתה מי? הבת של מלך מואב. עגלון מלך מואב היה אבא של רות המואביה. רות המואביה הייתה נסיכה, במילים אחרות. לא חסר לה כלום, מדינות תחת הידיים שלה. הכל. היא עזבה את הכל. עשתה חיתוך. הכירה את האמת באיזה קרן זווית קטנה. באה ונדבקה בנועמי. הייתה אצלה בבית. נועמי ראתה שזאת גירת צדק זאת. היא מוכנה לבטל על הכל. על כל התאוות של העולם הזה, על הכבוד, על הכבודה, זהב, כסף. הכל הכל. מוכנה לחיות חיים פשוטים. בענווה, בצניעות, אז אני אחתן אותה עם הבן שלי. אז מחלון התחתן עם רות. התגיירה, התחתן. והבן השני, קיליון, התחתן עם עורפה. והקדוש ברוך הוא ניסה את נעמי, זאת החמה, ואת אלי מלך, זה החם. היה להם ניסיון גדול, הם היו גדולי הדור. נהיה רעב בעם ישראל, כבד מאוד, והם היו עשירים מאוד מאוד, והיו מטרידים אותם. וראה לנכון, נעמי, וילימלך, ראו לנכון לעזוב את ירושלים, קצת לגולה, לחול. יצאו לגולה, השם הקפיד עליהם. הוא מת,
ומחלון וכיליון, שניהם מתו. רות הפכה להיות מה? אלמנה. נעמי אומרת לה, אחרי כמה שנים בחול, בגלות, כי יצר שדי לי, אל תקריא לי נעמי יותר, אלא מרה, כי אני מרת נפש. הלך לי הבעל והילדים. אין לי, אני כבר מבוגרת, אני לא יכולה להביא עוד ילדים, שכו להתחתן איתם. מה היא אומרת לרות ולאורפה, שתי הקלות שלה, שחררו אותי, תעזבו אותי. כי אין לכם, אתם, אין לכם מה לעשות איתי יותר. אין לי, לא כסף, לא כלום, היא איבדה את כל הרכוש שלה בגולה. בלי בעל, בלי כלום. אורפה, בכתה, משקה את חמתה. ידע שהיא צדיקה, והלכה. לכן נקראת אורפה, כי היא הפנתה לעורף. אבל כתוב על רות, רות דווקא בה. מה אמרה לה? באשר תלכי אלך, באשר תלין אלין. עמך זה עמי, ואלוהייך זה אלוהי. למה? כי רות אמרה, אם זה אמת, אם הדרך הזאת, התורה הזאת, זה אמת, מה זה משנה אם יש או אין? ייסורים עולים יורדים. אי אפשר לעזוב את זה. כי זה אמת, זה א', ב', יעשה איתי רק טוב, החמה הזאת. אני אפנה לעורף? מידות. הכרת הטוב, אני אלך איתה, לא צריך, אין לי בעל, אין לי כלום, אני אלמנה, גם היא אלמנה. לא משנה. היא הלכה איתה מהגולה עד לארץ ישראל ברגל. לא היה להם מה לאכול בדרך, לא היה להם איפה לישון, לא היה להם כלום. עברה איתה שבע מדורי גיהנום. הגיעה לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא ראה את זה. הקדוש ברוך הוא ראה שהאישה הזאת, שנקראת רות המואביה, המידות, השורש, השורש של הטוב, יש לה הכרת הטוב, יש לה ענווה, יש לה ביטול, יש לה רדיפה אחר האמת. השם גלגל, שיקיימו במצוות ייבום. מי ייבם אותה? בועז. צדיקות, בועז, אתם יודעים כמה ילדים היה לו? לבועז. בועז היה לו 30 בנים, 30 בנות. 60 ילד. צדיקות, בועז היה גדול הדור. בועז ייבם אותה, התחתן איתה, הוא היה אלמן. אתם יודעים מאיזה גיל הוא היה? 400. אתם יודעים מאיזה גיל היא הייתה? דברים לא מובנים בשכל. 30-40, אולי. הוא היה היחיד שיכול להיבם אותה, כי היבם האמיתי שהיה, לא רצה להיבם. אז התגלגל אליו המצווה. הוא אמר, מי זאת? מה היא? נעמי שלחה אותה לשדה אליו, הוא ראה את ההלך שלה. כי למה נעמי שלחה אותה לשדה? אמר, הלכי תקחי, יש עניים, יש להם מצוות לעניים, לקט, שכחה, פאה, זה משאירים לעניים, בנות. בסוף השדה משאירים איזה פס. העניים בהם לוקחים את זה. מידות, מידות, דרך ארץ, זה לפני הכל, מידות, לב טהור. בריאה לי אלוהים, זה הכל, זה היסוד של כל היהדות, כל התורה, הכל מובן, כל התשתית זה על זה. הכל זה על זה. והיא באה לשם, והיא לא הייתה לוקחת מהגזל, העניים היו גוזלים. זה גר הצדק, היא לא הייתה גונבת. וכל הבנות, היו בנות עניות מסכנות, כי היה עניות מפחידה בירושלים. הן היו באות לשם, גם גוזלות וגם לוקחות את זה לא בצניות. היא הייתה מתכופפת, הגמרא אומרת, לא ככה. אלא הייתה יושבת על הארץ. ולוקחת רק את המילות שמותר לקחת. הוא גדול הדור, היה את זה מרחוק. אמר, מי זאת? שמה. אומר, הזוהר הקדוש, הוא ראה שכינה על ראשה של האישה הזאת. אמרו לו, זאת רות. בעלה זה היה מחלון, הוא מת. זהו. משם הוא הבין. מה, השם רוצה ממנו. שם גלגל, הוא התחתן איתה. הוא ייבם אותה. כי לא היה לילדים. אתה צריך מצאת ייבום. הוא היה איתה באותו לילה, הוא היה בן 400. הוא עיבר אותה. בבוקר היא קמה, הוא מת. התחתנה איתו לשש שעות. זהו. היא לא אמרה כלום. מה בורא העולם עושה לי ככה? אני עזבתי את אבא, מלך מואב.
זהב, כסף, כבוד, עולם, הכל היה לי. באתי, התגיירתי, אני את החיים שלי. הבעל הראשון הלך לי מחלון, בדרך. כל הכסף והשירות שגם היה להם, הכל הלך. באתי לפה עניה עם חמתי. לא עזבתי את השם. הלכתי עם השם עד הסוף. זכיתי למצאת ייבום. קיימתי את המצווה. גם איזה אישה בת 40 תלך עם אדם בן 400, אתה מבין, יבין, 60 ילדים. זה נשמע עזוי. לא, ההלכה אומרת, אז ההלכה יודעת, אני עושה מה כתוב בהלכה, היא עשתה. קמה בבוקר, מה? הלך. היא לא היה לה שום תונה אלוקים, כלום, כלום, שום כלום. ביטול מוחלט. הקדוש ברוך הוא הסתכל עם הרום, אמר, זאת? זאת. זאת לא יהודיה במקור, בנות, אתם יהודיות במקור. זאת גיורת. זאת? זאת? ממנה, מהמעשים. מה זה ממנה? מהמעשים שלה, ממנה, מהמעשים, יצא מלך המשיח. כל הצדקניות בנות ישראל לא חסר. לא, לא, לא. זאת. זה רק זאת. זאת. למה? השם לא סופר, לא ייחוס, לא שם משפחה, לא אשכנזי, לא ספרדי, לא כלום. השם סופר מעשים של בן אדם. מה אתה מוכן להקריב? מה את מוכנה לתת? האם את הבנת שבאת לעולם רק בשביל לתת לזולת? בשביל זה באת לעולם בכלל. לא באנו בשביל עצמנו. ברגע שהבנת את זה, תקשיבי טוב, 90% מכל הבעיות בחיים יורדים לך. 90%. וה10% שנשאר בתפילה, גם את זה הולך. זה כשאדם מבין. היא הבינה. אמר לה השם, השכינה אמרות, את תהיה אמא של מלכות. היא אפילו לא הבינה. את תהיה אמא של מלכות. מרד לילד. לעולם. היא קרא לו עובד. בעין. עובדיה. עובד השם. הוא התחתן. יצא לי כסוד עולם. הביא ילד לעולם, בן. הוא קרא לו ישי. הבן שלו היה קודש קודשים. הגמרא אומרת, ארבעה אנשים מתו בעתו של נחש. יש ארבעה צדיקים שהם נפטרו, רבי על הגזרה שאלוקים אמר, נעפר בת על עפר תשו. לא היה להם חטאים. בכלל, אחד מהם זה ישי. ישי התחתן עם מצוות בת עדיאל, הביא לנו לעולם את דוד המלך. דוד זה מלך המשיח. סבתא רבא שלו מי זאת? רות. שושלת דוד. ממנו עד היום אנחנו מחכים כל יום, מתפעלים, קוראים תהילים, קוראים ספר דברים, מתפעלים למה שיבוא גאולה, שיבוא מי יבוא? מלך המשיח. מי זה מלך המשיח? דוד! מבי בא? אמא של מלכות. למה קוראים את זה עכשיו בחג שבועות? כל הסיפורים, כל העניין. בוא נלמד גמרא, בוא נלמד תורה. אומר בעולם לא, צריך לפתוח נביא. ביום למחרת, אחרי התיקון שהגברים עושים, מעט קורא תהילים, תכין נביא, תלמיד כל הסיפור. למה, מה? אלוקים אומר, תיתי, תקשיבי, את השורש של החיים, יסוד היהדות, הכל, זה המידות של האדם, התכונות שלו. מי הוא? מה הוא? על זה, על הכלי הזה צדיקה, על היסוד הזה, כל הבניין עומד. כל מה שנקרא יהדות, משקעת תורה, תפילה, הילדים שלך, הבנים, הבנות, ההמשכיות שלך, של בעלך בכלל, ימשיך ללמוד לו. וגם אם בעלך הוא בעל בית, ימשיך להיות עם אמונה בשם, אמונה בחכמים, ימשיך להתפלל. אין ערבות לאף אחד, בנות. שיום אנשים גם אחרי 20 שנה, לא עלינו, מתרסקים, עוזבים את הדרך. ניסיונות, עניינים. היסוד של הכל, זה זה. זה היסוד. גם כשקיבלנו את התורה, אם לא היינו אומרים את הסיסמה, נכנסת לאוטו, שאת מניעה, במכוניות החדשות, יש סיסמה, קוראים לזה קוד. לוחצת, מה, כוכבית, 1-4-1-4, ואז זה אוטו מניעה. כן או לא? ואם אותי לחצי, זה מניעה? לא. יש סיסמה, שכולם מכירים אותה, ואף אחד לא יודע מה היא, בעומק. היה לנו סיסמה. כשעמדנו עם הרגלות הר סיני, ורצינו לקבל תורה, והיה לנו הרבה כתרוגים. זה לא היה פשוט איתנו תורה. לא היה פשוט בכלל. הרבה מתלוננים, עם קשה עורף. אבל היה איזו סיסמה שאמרנו, זה שבר לבור עולם את הלב. אמרנו, נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? אבא, אנחנו בטלים. ביטול מוחלט. אי אפשר לעשות. לפני שומעים, נכון. לא, אבל אנחנו אומרים לך, אבא, מחמת הביטול, הרצון לקבל ממך, הרצון לקבל את עול מלכותך עלינו,
אנחנו אבא נעשה ונשמע. הגמרא אומרת בשבת פי ח' כל מלאכי השרת הזדעזעו. תקראי את הגמרא. מה אמרו? אמרו המלאכים, מי גילה לבניי? בניי. רז זה שמלאכי השרת משתמשים בו. מי גילה לבנים? את מה? את הרז. איזה רז? הסוד. מה הסוד? שהמלאכים, המלאכים אומרים לעשה ונשמע, כי אליהם בחירה. הם בטלים להשם 100%, כי ככה אלוקים עצר אותם. איך יצור אנוש, שיש לו שכל משלו, ובחירה, ורצונות, ודעות, והשקפות, ומתאים לי, לא מתאים לי, אני עייפה, לא רוצה, כן רוצה, אני רעבה, תביא לי דווקא את זה, ולא את זה. זה אנחנו, מה? מה אמרנו אלוקים? נעשה ונשמע. אם זה לא יוצא מהלב, צדיקות, לא היינו מקבלים תורה. השם מעיד שהנעשה ונשמע שאת אמרת במעמד הר סיני, זה היה 100%. זה היה 100% ביטול, 100%. מה קיבלת? את התורה. זה הכלי שדרכו עובר השפע, דרכו עובר החיים שלך, של בעלך, של הילדים, של הכל. הביטול, הביטול, הנעשה ונשמע. שבירת המידות. בעלי חזר מאוחר, לא יודע מה, נרדם, עשה, עמד, הבטיח, לא עמד, לא עשה. את יכולה לשבור את הבית גם. וכל מילה אצלך זה בומבה. את יכולה לראות על אוויריות. הוא כן יגיב, לא יגיב, זה עוד עניין. אבל את מעצמך. מה זה יועיל? מה יועיל המילים האלו? אני אגיד לך מה זה יעשה. סכסוך ודבר לא נעים זה ודאי יעשה. גם אם בעלך הוא סובלן. נעשה מתח בבית, וזה ודאי. אבל מעבר לזה, זה יפגע לך. במה? בילדים. בפרנסה. בבריאות הנפש והגוף. למה? הוא לא התנהג לא, לא יפה. את צודקת 100. 100 את צודקת. אבל מה זה יועיל? תחשבי שנייה רק רגע. אז אמרת לו, מה אתה עוד הפעם? זה פעם, בום, בום. מה הלכת? סדר ג' למה אתה אכפת רק התורה? אתה לא רואה אף אחד ממטר. ואתה גם אומר שאתה זה ותח, ואמא שלך ואבא... מה זה יועיל? זה לא יועיל כלום, מה זה יועיל? זה ייתן הפוך. מה עשית? בלמת. ריסנת את זה. צריך לטפל בזה, בסדר. אבל בלמת קודם כל. לא אמרת כלום. לא שלא אמרת כלום, ושאמרת לו בלב. כי יום למחרת שהוא בא לדבר איתך, עשית איתו מהלך, לא תקין. הוא בא להיות איתך, אמרת לו לא. לא, על זה לא דיברתי. זה לא, זה המלאק. השקרך בדרך. אני יכול להגיד לי כלום בפה, אבל במעשים זה יותר גרוע מהפה. האלימות במעשים שאת עושה יותר גרוע. לא, תנקי את זה מהלב נראה. ניקט? ניקט? כן. בורא עולם עכשיו ייתן לך מתנה. בורא עולם, לא בעלך, אז בעלך קטן. יש מישהו יותר גדול מבעלך הרבה יותר, קוראים לו בורא עולם. למה? כתבת שלו. הוא רואה איך את עמלת בניסיון של האמונה הזה. בורא עולם ייתן לך מתנה. את סובלת הרבה זמן מהגב. הרבה זמן מכל מיני דברים בנפש. חרדות, דברים לא טובים, עצבות. לא טוב לך. בורא עולם ייתן לך מתנה. זה ירד ממך. זה יעזוב אותך. למה? כי עמדת בניסיון. מה זה נעשה ונשמע? זה לא רק כלפי התורה נעשה ונשמע. זה כלפי כל החיים. מה? כל החיים. נעשה ונשמע. למה? כי כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. השם גגל כך, שהוא יבוא מאוחר, 3 שעות אחרי, שעתיים אחרי, ועוד יבלבל את המוח שהוא רעב. חוצפן. בא ב-11:30, ועוד מה אומר, מה לא הכנת אוכל? זה חוצפן אתה. פותח את המקרר, מחפש, סוגר. פותח את זה למטה, סוגר. פותח את הארונות. תראה את השד משחת הזה. תראה את הוא רפס אוכל. מה, לא הכנת אוכל? הוא עוד מתקשר לאחותו, לאמא שלו. את עוד שנייה אחת יוצאת אותו עם תת מקלע, יורה בו. כן? את אומרת, לא, לא יורה בו. לא יורה בו. למרות שראו לראות בו, נכון, על פי הספר, צריך לראות בו, את צודקת, אבל תדעי. אם בורא עולם מתנהג איתך על פי הספר, את מחוקה. כמה לשון הרע, כמה דברים לא טובים, לא תפילות, לא ברכות, לא המבין יבין. כמה כעסים פנימיים, שכל כעס אחד מאבד לאדם את כל החיים. בואו לה אומר, היא בלמה, היא עשתה, לפני משורת הדין, אה? גם אני הייתה לפני משורת הדין. את אפילו ידעת שבלילה
הבן, לא עלייך, לא עליכם, היה צריך לחלות. 40 מעלות חום. הוא לא ימות מזה, אבל היה צריך להיות לך סרט של בית חולים עכשיו, בלילה. איזה בסה. וללכת לשם ולקחת הפנייה, והשם יצילנו, ובית חולים, וסיפורים, ושם יספרו לך סיפורים, שככה, ועכשיו על כל הדאגה הזאת. וכל הלאה, חצי רדומה. ולהגיד שגם אם שחררו אותו בבוקר ב5:30, מגיע גמורה, יש לך עבודה עכשיו. איזה עבודת גמורה? הוא גמור. כל הבית גמור. במקום זה השם שלח לך ממתק לפני. קבעת אם בא לך ב8, בא ב11. את לא רואה את זה ממתק. את רואה את זה סכין, אבל תביני שבעולם אני קטע עולם, לא את. הוא שלח לך אותו ככה. ואת שתקת. הוא חיפש אוכל, לא מצא. מה לא הכנת אוכל? הלכת למטבח, תחלת לחתוך סלט. מה אתה רוצה לאכול? לא משנה, מה שאתה רוצה, אחי. בוריק, עם הטוניזית. עושים בוריק. אני אוכל בוריק, ב1-2 בלילה, הרבנית שמשמרה מכינה לי. הרבנית ב2 בלילה שמאכילה אותי, זה לא עכשיו באיזה ג'אנק פוד. זה שתי בוריקות. היא מכינה תחינה באותו רגע. זה סלט חי, חי, מדבר. זה כוס אחת נס. כוס אחת חלב עם קרח, קולה עם קרח, מלך, קרקרים בצד בסוג הזה, מהסוג הזה, טונה, עם מיונס, כמו שאני אוהב, 1:30 בלילה. אמרתי לה, נשמה, כלום, תביא משהו, כלום. היא מחייכת, אומרת לי, תוכל, אני יושב מלך. ככה, זה אישה. אז מה זה אישה? זה אישה, אז מה זה אישה? הלכתי חד לאוכל. וישב אכל הכל. תאמיני לי, אה? שהוא לבד מבין את הטעות שעשה. הוא יבוא בלילה עם פרח, עם ורד. אין לכם פרחים אולי בבניין, הוא יקטוף. הוא ירד למטה, יגנוב מהשכן. במקום השנייה יגנוב כמה פרחים, יכנס הבית, הוא מרגיש. למה? תדעי לך שבאיזשהו מקום זה נקרא נקמה מתוקה. זה הנקמה הכי גדולה שיכול להיות. והכי טובה. למה? הבאת לו את הכי טוב. ואת מוציאה לו עוד גלידה עם סופלה, הוא אומר לה, בוא נאמר, איפה עשו? מה זה, שבת היום? הוא נגנב, לא מאמין. את אומרת לו, לא, אני חיממתי פה סופלה, וזה גלידה כמו שאתה אוהב, עם הפיסטוק, כך. בא לי יקר תוכן. 12:30, האריה אכל, סבא, דשן. עכשיו הוא מסתכל, הוא מבין. הוא יבוא הביתה, הוא יבוא למיטה לישון, הוא יתחנף. הוא יבקש סליחה, הוא יעשה הכל. מה, לא שווה? וגם הגזרה שהייתה לך בשתיים בלילה שיקום הילד עם חום 41, התבטלה. זהו. אם לא עשיתי את זה בשלמות 100, אז יהיה איזה ניצות שבשתיים בלילה ייפול לו המוצץ. ואז יצטרך רק לקום, לשים את המוצץ ויחזור לישון. אבל האמת היא שמאחורי הקלעים, היית צריכה לקום בשתיים, עם מדה לא עליכם, או לרדת עם האוטו כמו שוגעת. תוסע לבית חולים, ושם בבית חולים שגעו לך את האבא שלך, עם כל הסיפורים שלהם, והיית גומרת את זה ב5:30 הבוקר, במקרה הטוב, ולא מאשפזים. אבל זה לא קרה. למה? כי הבנת שהצער הזה שנגרם לך, שהוא יחר לך, זה השם. צדיקו, תקשיבו, זה נקרא קניין של תורה. המידות זה הקניין. הרי, הגמרא אומרת, ב-48 קניינים התורה נקנית. כל ספירת העומר זה נקרא תיקון המידות. היום אחד לעומר, שתיים לעומר, ארבע, 10, 15. כל מה שהגברים סופרים ספירת העומר, כל זה תיקון. תיקון של מידות. ביום 50 מקבלים את העומר. יש תיקנו את הכל. כשמתקנים את המידות, יוצאים מכל התומעות. אז הברכה יכולה לבוא אלייך. הכל יכול להגיע עד אלייך. רות, היא הייתה מתוקנת במידות. תראי מה היא זכתה. עולם. חברה של העורפה, לא היה לה מידות טובות. לרות היה מידות טובות. ממידות טובות של רות, מי יצא? דוד. אומרת הגמרא, מעורפה, מידות לא טובות. מה יצא? גוליית. פחד פחדים. עוברים כמה דורות, דוד בן 15. עומד מול המכונת לחימה שנקראת גוליית. גוליית היה הורג מלא בעם ישראל, אף אחד לא יכל עליו. מי מפיל אותו? זה עם הסבתא של המידות הטובות,
מפיל את את הדוב, את הסיטרה אחרה, עם המידות הרעות. רות יצרה טוב, בעלת דוד. אורפה יצרה דברים רעים, מבעלה גוליית. זה החיים. יונתן, הוא היה הבן של שאול המלך. שאול המלך היה צדיק גדול. הוא טעה בדוד. הוא חושב שדוד רוצה את המלכות, לא משנה, לא ניכנס, זה ארוך. ולפי שיטתו וסברתו של שאול, דוד היה מורד במלכות. הוא החליט להרוג אותו. הוא שלח עליו אנשים, סיפור ארוך. דוד יכל להרוג את שאול. השם הביא לו אותו ליד. וכשהוא בא להרוג אותו, כתוב ויח לב דוד. דוד הרגיש בלב עצבות, לא טוב. אמר השם לא רוצה בזה. אז הוא חתך לו את כנף המעיל מאחורה בשקט. כי בדיוק שאול היה באיזה מקום, יחס לאיזה מערה, והלך לעשות קטנים באיזה מקום, בתוך המערה. דוד היה מאחורה. הבא להורגך, השכם, לא הורגו. אם דוד הורג אותו, רוצח אותו, זה לא רצח. כי הוא בא עליו. דוד אמר, אני ארוג או לא ארוג? הוא לא ידע אם להרוג או לא להרוג. הוא אמר, אני אתחיל לעשות מעשה מסוים, ואז אני יודע אם כן או לא. הוא התקרב עם החרב, הוא חתך לו את כנף המעיל. כתוב, ויחלף דוד. הוא הבין שהשם לא רוצה בזה. כי שאול המלך היה צדיק יסוד העולם, משיח השם. הוא לקח את הכנף שהמעיל שם אצלו. שאול לא הרגיש אפילו. הוא גם היה לעשות קטן, אם היה לסוס הלך. אחרי זה הוא שלח לו. היית לי בידיים. חייתי לקחת אותך. לא לקחתי, למה? כי אני דוד, אני עובד את השם. דוד היה מלאך השם. הבן של שאול, יהונתן, שהיה אמור לירש את שאול אחריו, היה שרוף על דוד המלך. אוהב אותו אהבה עצומה. מסר עליו חיים נגד אבא שלו. שאול היה מקלל את יהונתן. רצה גם להורג את יהונתן. אתה בוגד בי, אני אבא שלך. אתה הולך עם דוד? היה מלאכים לא פשוטים בנביא. יום אחד, דוד ויונתן נפגשים. במהלך לא פשוט. מה דוד אומר ליונתן? גדולה אהבתי אליך כאהבת נשים. כך כתוב בנביא. העולם התימהוני בחוץ, החילוני הצד השמאלי, שהוא נגד התורה, שבסך הכל, הרי כל העולם הזה, הצד הזה, שהאנשים מהסוג הזה, שהם נגד התורה, בסך הכללי, חוץ מזה שהם עוכרי ישראל, הם האנשים הטיפשים ביותר בעולם. בא להם להבין חומש או נביא. אין להם שכל. הם יכולים להבין מתמטיקה, בוטניקה, מה שהגויים מבינים. הם הלכו ופרשו את זה, שחס ושלום דוד היה שם ישמו. אני פעם הייתי באיזו אוניברסיטה לפני 24 שנה, תנו לי לדרוש. הייתי עם ג'ינס ליווייס, עם ציצית, אבל עם אש שוקדת בלב לבורא עולם. ועמדתי מול איזו מורה אחת טיפשה באוניברסיטה, מטומטמת אחת. והתחילה להסביר לי על דוד כל מיני הסברים. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ברחמיו, זיכה אותי לזכות אותה, לשלוח אותה, לא רוצה להגיד לכם לאן, וגם את אלו שהיו איתה, בחסד השם. תראי את הפירוש האמיתי העמוק. תראי איך העולם הולך, וזה תביני שכל מעשה טוב שאת עושה, זה לא רק בשבילך או בעלך, זה גם הילדים הצאצאים אחרייך. דוד אומר ליונתן, גדולה אהבתי אליך, כאהבת נשים. אומר המלבים, הוא אחד מהמפרשים, שמעתי את זה מהאדמו"ר, וגם ראינו את זה בספרים. מה אמר דוד ליונתן? גדולה אהבתי אליך כאהבת נשים. אתה יודע למה אתה אוהב אותי ככה? אוסר עליי חיים ואני ככה אוהב אותך. אני אגלה לך סוד. אני, דוד, השורש שלי, הסבתא הגדולה שלי אחורה, אחורה, מצד האבא, לא מצד האמא, מצד האבא, אחורה, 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 אני באתי מלאה. דוד המלך בא משבט יהודה, כן? לאה הביאה את יהודה. אתה, באת מרחל. יהונתן, שאול, שאול, שורש שלו, אחורה, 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 בנות, ממי? מרחל. תראו מה הוא אומר לו. אתה אוהב אותי ככה, ואני אוהב אותך ככה, אהבה שאי אפשר להסביר אותה. תראי את זה בנביא, איזה מסירות נפש אחד על השני. אתה יודע למה? כי לפני 3,000 שנה, 4,000 שנה, אמא שלך מסרה את הסימנים לאמא שלי. רחל כאב לה, שלאה לא תתבזה. לבן דחף הרי את לאה בתוך החתונה, כולכם מכירים את הסיפור. רחל אמרה,
יעקב לא מסתכל בנשים, סוגר עיניים. אבל בלילה, שהוא רוצה להיות איתה, בלילה הראשון, עשינו בינינו סימנים. הבוען, האוזן, לגעת פה, פה וברגל. אם אני לא מוסר את הסימנים, יעקב יבין שזאת לא אני. ואז יוציא אותה מהעול. ואחותי תצטער, תתבזה. לא. אני אמסור את הסימנים. אני אצטער. אני אחכה לבעלי עוד 7 שנים. אני אמסור את אהבת חיי לאחותי. אבל אין מצב שאחותי תצטער. אומר דוד ליונתן. זה הקשר בינינו. בגלל הסבתות שלנו אחורנית, שמסרו נפש אחד על השני, לכן אני ואתה ככה. מפה אומרים חכמי המוסר, כשאת מרגילה את עצמך למידות טובות, להכנעה, זה לא פריירית. תכנעה תחת האלוקים. את משרישה את המידות אלו בבנים, בבנות שלך. הם יגדלו, גם הם יהיו כך. הם משרישו בילדים, בילדים של ילדים. ואז כל הזרע שלך קדימה הולך למקום אחר. זאת קומתך דמתה לתמר. זאת קומתך דמתה לתמר, אומר רבי יעקב אבו חצרה. תמר זה השכינה. תמר דרכה בא בית המקדש. זה שיא הקדושה. זאת קומתך דמתה לתמר. מה היה בתמר? תמר היה במידות. יהודה דן אותה. אמר מה זה? היא זינתה. היא הייתה צריכה להמתין ליבום עם הבן שלי השלישי, שלה. היא לא המתינה, אין היא בהיריון. הוא לא ידע שהוא היה איתה. סיפור עם תמר. מה אומר? רצועה ותשרף. דן אותה למיטה. תמר שתקה. מה אמרה? אני יודעת שיש לי בבטן 2 משיחים. זרח ופרץ. אני אמות. נשרף אני ושתי הילדים. אני לא יוציא את יהודה לביזיון. ואני אגיד לו מול כל הבית דין פה, מחילה כבוד הרב, הדיין הגדול, אתה היית איתי. יכלה לומר לו את זה כן או לא? כן או לא? יכלה לומר לו את זה. תראי, כל הזוהר מה אומר על תמר, תראי מי יצא מתמר. תעקבי טוב על אחרי התורה, התנ"ך, תראי שכל האנשים וכל הנשים שהיו בעלי כוח במידות, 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 זה מראה על אמונה צדיקות. משם יצא המאורות הגדולים ביותר בעם ישראל. אם אנחנו רוצים כלי קיבול, כלי מחזיק ברכה, לקבל את התורה בעזרת השם ביום 50 ממשה רבנו איש האלוקים, זה התיקון שלנו. זה המידות, זה הדרך ארץ, זה אהבת הזולת, זה הדיבורים הטובים, זה הראייה הנכונה על כף זכות. אם העיניים שלנו יראו לנכון, יראו בטוב, כל הבית, כל הזה, הכל מתברך. הכל יוצא לצד הטוב ביותר. אבל אם עדיין את מחזיקה במגננה שלך, בעץ, למה, איך, מי, זאת, דפדפית ההיא, את ההוא, את זה, אז החיים הם נהיים מרים. החיים נהיים קשים, הם מרים, גם אם יש לך הכל, אין לך כלום. זה מר, מר, זה מר, מר. התורה מרה, אין מתיקות. זה מר, זה קשה, קשה. זה נהיה עבד, זה נהיה סבל, היהדות נהיה סבל, החיים נהיים סבל, הילדים נהיים סבל, אין, אין לייך, אין. אבל אם הולכים לצד השני, קדושה, שטערה, שמחה, שמונה. אני מברך אתכם בנות צדיקות מספיק, הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם בהחמיו, אתכם, את הבעלים, את הילדים, שיזכו לברכה גדולה מן השמיים, שהם יאיר לכם את הנשמות, תן לכם שלום בית אמיתי בבתים, דעת נכונה עם הילדים, שמחה בבית, נחת בבית, בריאות הנפש והגוף, פרנסה בשפע, תזכו אתם, כל כך עם ישראל, לקבל את התורה הקדושה ביום 50 מהידיים של משה רבנו, אמן כן ירצון. יהי רצון שגם השם יתן רפואה שלמה לכל כלל עם ישראל, בפרט למורי ורבי הצדיק רבי יושע יוסף בן הרבנים זכריה, השם ירפא אותו רפואה שלמה. אל נא רפא נא לו, אל נא רפא נא לו, זכות התורה תגן בעדו. כן יהי רצון לומר אמן.